זהו סיפורו של מוגלי, ילד שעבד למשפחתו במעמקי מסתרי ארנבות ואומץ על ידי להקת הריות. היחסים ביניהם היו יחסים עמוקים ואוהבים, כמו בין הכבשים לעומר והפרות ליוז'יק. יום אחד בדרכם לחדר האוכל, לארוחה מסביעה, תפסה אותם רוחלה, הרחלה הקטנה. אוי אריק, איזה כיף שפגשתי אותך, אני מוכחה אותך, שתעזור לי בבקשה להביא כמה קוליסות לאולם, לחג גבע. רוחלה, יש לי נקע בזנב, כואבת לי האוזן, אין לי כוח. אין דבר. למעלה עושים למען החג, בבקשה. בוא נלך. אוף. דובי דוב, דובי דוב, אני רואה שאתה עסוק בלאכול דבש לרוב. בוא ותתאם ילד ג'ונגל יפה, אוכל להציע לך גם כוס קפה. לא אוכל, אני עסוק במרדף אחרי הדבורה, אבוא מחר בשש ועשרה. מוגלי? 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 דבורה, איפה אבא שלי? אריק, אריה, מה קרה לך? אין לי כוח לקוליסות האלה כבר. אוי, עזוב, עזוב. עוד מאמץ קטן למען החג, עוד 10 קוליסות, זה הכל. יאללה. היי, אייל ואופר, יצרו! מה אתה רוצה מאיתנו? בוא תעזור לסחוב כמה קוליסות. בשום אופן לא יכולים. יש לנו איזה 100 קילו עשב לאכול עד השלג. דבורה, איפה אבא שלי? שואל קר ואכזר, האם נתקלת באבי היקר? טעות בדבריך! אני לא קר, ובטח שלא אכזר, ולא ראיתי את אביך היקר. זוז הצידה, אני חייב לפתוח בריצה, כי אותי הצד רוצה להפוך לאומצה! מוגלי! ימים יקרות, אני מצטער להפריע לכם בריקוד, אבל האם ראיתם במקרה את אבי האבוד? לא ראינו את אביך האריה האדיר. וזה לא ריקוד, אנחנו הולכות להשליט שלום בין הרפת לדיר. צבעים יקרים, האם ראיתם את אבי בערים? לא, לא ראינו את אביך רב הכוח. עכשיו לך הביתה ואל תבלבל לי את המוח. הבנת? מוגלי! מוגלי! מוגלי, בן שלי! בן שלי! אחרי שחיפשו אחד את השני בטבע, הולכים הם יחד לחג ה-81 של גבע.